זה המטבח. אתם רואים את המטבח. זה ההיא. הבית מושקע המון כסף. הרעות פה מעל כמה מיליון שקלים. אפקט צניעה של ארונית בתוך הבית. זה המטבח. המטבח. היא. חיפויים. אנחנו עובדים בבית עכשיו, זה הבית. זה בית שלא נגמר. תכף נעשה לכם סרטון של הרהיטים. אנחנו עובדים עכשיו בבית שלא נגמר. עוד מעט אני אעשה סרטון של הרהיטים. בוא יוסי, בוא תעבוד איתי בבתים כאלה, בוא. איזה שטח אדמה.